בתוך המחצית השנייה, גם כאן כמובן 1-1, אבל עכשיו הזדמנות טובה לפועל רמת גן, אין כאן נבדל, מה עושה ממדו, עושה 2-1 להפועל רמת גן, יופי של עיתוי. Samaganyangi Domo Afrika mbelekami Yaga dinadani Chigeo kenduko jamnani Nenala samaganya Anasunture bifinyo mamba yibon Diko yura fedjinyo ranyewon Tefamel ni denyu bayi sunyu yon Baga astano lunyu momuton Dege khamsa bobbagan You walk looking a dong, African. פרננדז עם ההגבהה לתוך הרחבה, הנה 1-1! שרון ומקפיץ את האוהדים של הפועל רמת גן כאן בטוויטר. יציאה גרועה של יוסוף אזברגה, אבל שרון לא מתחשב בו. אחרי הרמה הזו של פרננדז שם את אזברגה עשה את הטעות הזו, משחק טוב, למרות שיש עוד הרבה זמן. זו יציאה ששוער חייב לקחת את הכדור, יציאה לא טובה, וממדו מתמקם נכון, הרמה טובה של פרננדז, נוגח טיול לשער החשוף, ווצאפ. Dakar Marseille. Anasunture bifinyo mamba yibon Diko yura fedjinyo ranyewon Tefamel ni denyu bayi sunyu yon Baga astano lunyu momuton Dege khamsa bobbagan You walk looking a dong Dege khamsa bobbagan You walk looking a dong Africain Et fier de ce que nous sommes Watch what you andi xex suñu ngadi fekk borom jikko yi dandi bodaw diga wi la jëm fëgg jëm nga doore fa la wëré du fu sore afro sama doole nanga ma ko xolé gëm sama démb doon nitu tay jaxas ni xétu bar fa gowe africain ko la ko ñaaw מכונה של קשר שהולך לעומק, כדור יפה, הוא מוציא רוחב לבוקסה שמדיח מאחור, כל כדור מצוין יציב חג'יה שנותן כדור ענק חמו שהוציא רוחב לבוקסה, מנסה לבעוט לשער בוקסה, כדור מגיע לממדו שנמצא ליד You walk looking a dong, Africain. Et fier de ce que nous sommes, Bamako, Singapour, Angata. Samaganyangi Domo Afrika mbelekami Yaga dinadani Anasunture bifinyo mamba yibon Diko yura fedjinyo ranyewon Tefamel ni denyu bayi sunyu yon Baga astano lunyu momuton ranyewon Tefamel ni denyu bayi sunyu yon Baga astano lunyu momuton Dege khamsa מעלייה לשלב הבא, מעלייה למשחק ההכרעה, עכשיו ממדו עם כדור טוב לחמו בתוך הרחבה, חמו Africain Et fier de ce que nous sommes Fier d'être africain, je suis africain donc je suis. Mes ancêtres ont souffert le martyre pour que je puisse relever le défi. אותו בכושר טוב את בוקסנבוים, ממדו, פלסטרה, הגיע. כיף לתת לאבו עזה שאיבת, אבל זה לא הצליח, אבל יופי של תנועה של יחי ניסה. ממדו, עבודה יפה של ממדו, הנה וובה בראון. כל רמת, בעיקר אחי נצרת מביכה את עצמה על פי פתיחת המשחק שלה.
ואני מניח עידו שמה שקורה עכשיו בעילות כבר לאנשי רמת גן, מאנשי רמת גן קשה להתעלם ממה שקורה בעילות. כן, תראה נתן, אנשי רמת גן לא באו ולא שאלו אותי ולא ניסו מאוד מצידו. יוצא יפה מאוד, כי אבו עזה בגיע לכדור, קרא מעמדו, שולח לאסולית. כאן, שאני ראיתי אותו בשנה שעברה בהפועל כפר סבא, מהיר מאוד, שחקן כנף קלאסי. רמת גן מעודדת מאוד מאז כי ניצחון היום של הפועל רמת גן, היא משווה את הנקודות והיא ממשיכה הלאה. בתיקו 0 ובשני המגרשים האחרים גם פעילות מחצית 4-0 מוליכה לוד בהפסקה.